לעתים אנו כמאמנים מתפתים ללמד את השחקנית את התנועה שנוחה לה, ולא את התנועה שנכונה לה על מנת להביא להתפתחות משמעותית. אנחנו חייבים לזכור שהצמיחה של השחקנית מתרחשת מחוץ לאזור הנוחות שלה, ולכן עלינו להתעקש ללמד את השחקנית את התנועה הנכונה בטכניקה מושלמת. אז מאמנים, טיפים לכם, סטטיסטיקות, כלי חשוב לניהול השחקניות, לניהול המשחק, גם חשוב לשיפור, להמשך, כלי שאני מאוד מאוד אוהב להשתמש בו. תוך כדי משחק אני מסמן לי את ההתקפה, אני מסמן לי את ההגנה, ובהתאם לזה אני עורך אימונים ומתקן את מה שצריך. טיפ נוסף חשוב למאמנים, שבו כל תקופה ותעשו תיאום ציפיות עם כל הקבוצה ולא רק עם הקפטנית. תבינו מה אם הקבוצה מרוצה מאיכות האימון, מהכיוון שהאימונים הולכים אליהם, מהכיוון שהקבוצה הולכת אליהם. תבינו מכל שחקנית מה היא חושבת ואיפה אתה עומד בנושא הזה, זה מאוד חשוב. יכול למנוע הרבה חיכוכים בהמשך. לפני משחק, להתכונן למשחק ולהכין את הקבוצה למשחק מאוד מאוד מרגיע, ועוזר לשחקניות להגיע מפוקסות ומרוכזות במה שהן צריכות לעשות. אני ממליצה לתת הזדמנות לכל שחקנית, ולא לשפוט מישהי לפי מאפיינים חיצוניים בלבד, אלא לתת לה לבדוק את היכולות שלה על המגרש. אני רוצה לתת טיפ חשוב למאמנים. אני חושב שצריך לעשות סרטוני וידאו, גם באימונים, גם במשחקים, זה לשפר את השחקניות, לשפר את הקבוצה, ולכן הטיפ הזה הוא סופר חשוב. בימים קרים במיוחד, או באולמות קרים במיוחד, בכדי לא לעכב את האימון ולא לגרום לשחקניות להתקרר במהלך האימון, אז אני מתחיל את האימון בשיחה שבה אני מסביר את ההערות הטכניות או הטקטיות שעליהן נעבוד היום, ואז כשאני מגיע לחלק הזה באימון, אני לא צריך שהאימון ייעצר. אני יכול להזכיר את זה במילה או שתיים, ואז הרצף של האימון נשמר, החום גוף של השחקנית נשמר, ועל ידי זה אני גם נמנע מפציעות. אתם חייבים להתחיל את האימון בזמן. זה מאוד חשוב גם כלפי השחקניות להראות רצינות, וגם כדי שהאימון יזרום. אין לנו הרבה זמן, זה אימון של שעה וחצי. אנחנו חייבים לזרום עם האימון. דבר שני, תגיעו מוכנים לאימון. תמיד תגיעו עם מערך אימון מסודר. אל תגיעו לא מוכנים לאימון. זה מאוד חשוב. תהיו מאמנים מאלתרים. ברגע שהכנתם מערך אימון ל-12 שחקניות, וקורה לנו הרבה פעמים שמתוך 12 אתם מגיעים לאימון, ופתאום 8 בנות מגיעות, תהיו מאמנים מאלתרים, תכינו אימון ל8, תוציאו מהראש, תתחילו לאלתר, ותעשו אימון ל8 בנות. תשתדלו שהבנות לא ישימו לב, שיחשבו שאתם הגעתם מוכנים ל8. תזרמו עם האימון, כדי שאף אחד לא ירגיש שבאתם לא מוכנים. דבר מאוד חשוב, תיתנו יחס לכל השחקניות במידה שווה. יש המון מאמנים שמבחינתם לתת יחס לשחקנית שהיא חזקה, מנחיתה שהיא חזקה, את היחס הכי טוב באימון זה גרוע. תיתנו יחס לכל הבנות. במשחק תעשו מה שאתם חושבים. באימון תשתדלו לתת לכולן את אותו יחס. אל תשקיעו בשחקנית או בשתי שחקניות מסוימות שאתם יודעים שהן הכי חזקות בקבוצה. זה לא ייתן כלום. אתם צריכים לשפר את כל הקבוצה. אם תשקיעו רק בשתיים, כל השאר יקחו לאיבוד. תנסו לתת את היחס לכל השחקניות במידה שווה. תתחילו לשים לב לשחקניות שלכם. במידה ואתם רואים שיש שחקנית שקצת הלכה לאיבוד, שהורידה הילוך באימונים, כנראה עובר עליה משהו, והיא לא יודעת איך להגיד את זה למאמן. קחו אותה לצד, תדברו איתה, תראו מה קורה לה, למה את לא משקיעה באימון, מה קרה לך, תנסו להרים במקום להוריד. אימון אחרון לפני משחק זה אימון הכי חשוב, תנסו לבנות את השישייה שלכם לאימון, גם כדי לחזק את השישייה וגם כדי שבנות אחרות ידעו שלא משחקות, הן לא בשישייה, שיבואו מוכנות למשחק ושלא יגיעו עם ציפיות שהן משחקות, כי זה מאוד מוריד. תנו להם להבין שהן לא משחקות וזו השישייה, תגיעו למשחק, יש חילופים. תנו לבנות לאכול את המגרש, שיצאו להיות תמיד בשישייה, שינסו להוכיח את עצמם באימונים תמיד כדי להיות בשישייה. מאמנים יקרים, גם אני חובה המון תסכול כאשר אני מבקשת מהשחקניות שלי לעשות דבר אחד, ובפועל דבר אחר לגמרי קורה. אז הטיפ שלי אליכם ואליכם, המאמנים והמאמנות, הוא לשאול רגע למה. למה הדבר הזה קרה לאותה השחקנית? או לנסות יותר נכון, ובואו נדייק את זה, להבין מה הלך הרוח שעבר לשחקנית שלי, כאשר היא עשתה בסופו של דבר את הפעולה שאני לא ביקשתי. מה תהליך החשיבה שלה היה? ממה היא חשישה? מה הטריד אותה? על מה היא חשבה עוד כאשר
היא הייתה צריכה לבצע פעולה מסוימת ובסוף ביצעה פעולה אחרת. הדברים האלו מאוד מאוד חשובים על מנת שאנחנו נוכל להבין איך לדבר עם השחקניות שלנו, מה הן חושבות, ממה הן חוששות, ובסופו של דבר להגיע אל הדבר הנכון עבורן, ולהצליח להניע אותן קדימה, להתפתח ולהתמקצע. ובסופו של דבר לעשות ברגע האמת את ההוראה שביקשתם. הצלחות לזמן ארוך ולא הצלחות לזמן קצר. הבעיה שלנו במדינה זה כל הזמן לעשות דברים כרגע, לעכשיו, ללמד את הבסיס, ללמד את היסודות, זה הדברים החשובים. זה ייקח את הקבוצה, גם אם אתה ממשיך לאמן אותה בעונה הזאת ובעונה הבאה, וגם אם לא, להצלחות מרובות. אז תחשבו על זה, ללמד שחקניות לדברים לטווח ארוך. טיפ מספר 2 למאמנים. מאמנים צעירים, אבל גם מאמנים ותיקים. לא נורא אם תנסו ותתנסו על הקבוצות שלכם בטקטיקות חדשות. לא חובה להיקבע על 6 קדימה או 6 אחורה. יש אין סוף טקטיקות שאפשר לבנות. תהיו יצירתיים, תבנו את התרגילים שלכם, תבנו טקטיקות משלכם ותראו שזה עובד. ואם זה לא עובד, מעולה. ככה תלמדו מה נכון לכם, מה נכון לקבוצה שלכם, וגם מה לא נכון, זה דרך נהדרת ללמוד. הטיפ שלי למאמנים זה קודם כל לשים את האגו בצד ולזכור שאחרי הכל אנחנו באים לעבוד אצלהן. אנחנו באים לאמן אותם, לשרת אותם. אחרי כל הניסיונות לנצח ולהשיג נקודות, אחרי הכל אנחנו צריכים לזכור שהם החשובות פה ואנחנו בשביל השחקנים. טיפ למאמנים, תתאימו את האימונים שלכם לרמת הקבוצה ונעבוד בבקשה על יסודות. טיפ אחד למאמנים, לבוא מאורגנים לאימון מבחינת תכנים, מה אתם רוצים להעביר באימון, ולדרוש מהשחקניות מה שאתה דורש מעצמך. לא יותר מזה, ובסוף, לחייך. שלום לקולגות. אני כמו אתכם מאמנת לא קבוצה אחת, ואפילו לא 2, אני מאמנת רק בקבוצות, ולכן רוצה לתת לכם טיפ. כשאתה מגיע למגרש, תגיע באטרף, תיתן את כל כולך, אבל מה שהיה במגרש, תשאיר במגרש. אל תסחוב את זה הביתה. זה הכל. טיפ שלי למאמנים הוא לשלב הנאה, כושר גופני, כל שהם כדור. הבנות צריכות קצב גבוה, ליהנות באימונים, שהאימונים יהיו מגוונים מאוד, מאוד יצירתיים באימונים שלנו, ולעניין אותם כל הזמן. זה מה שימשוך אותם למעלה, וכל פעם לשלב גם טכניקה, גם טקטיקה, ושיהיה קצב והכל שהם כדור. כשאתם לוקחים טיים-אאוט, תהיו קצרים וקולים, תפעילו תרגיל שאתם מכירים ויודעים שעובד, תגידו לבנות מה לעשות ותצאו מהטיים-אאוט כמו גדולים. טיפ שלי למאמנים, במהלך משחקים על הקווים, לשמור על קור רוח, השפת גוף שלנו מוקרנת לכל השחקניות בכל דבר קטן. ודבר נוסף, קבלת החלטות שלנו עם כל השיקולים שיש לנו במהלך משחק, לעשות אותם בקור רוח, ולא לתת לכל האמוציות להשתלט ולקבל את ההחלטות הנכונות. אחרי משחק השבוע הקרוב, 3 מערכות, את המערכה השנייה אתה מקסיד על 30-40 נקודות. אני חושב שהטיפ הכי טוב שלי, להישאר בגון שאני עומד פה על הקו כדי לעזור לשחקניות שלי לבצע. אני לא כאן כדי ללמד אותם כדורשת עכשיו, אני לא כאן כדי לצעוק עליהם, לא כאן כדי להכניס לחץ למגרש, אני פה כדי לעזור להם לנצח, להנחות אותם, ואני להם בדיוק מה הם כן צריכות לעשות כדי לנצח. הטיפ הראשון שלי אליכם הוא שתמיד תדאגו להיות אתם עצמכם ולאמן בשיטה ובצורה שאתם מאמינים בה. לכל מאמן ומאמנת יש רמת ידע וניסיון שונים, ולכן אל תנסו להיות בדיוק כמו מאמן או מאמנת אחר שראיתם, אלא צרו לעצמכם איזושהי דרך, איזושהי שיטה שבה אתם מאמינים ותוכלו להוביל את השחקניות והקבוצות שלכם. עוד טיפ קטן שעשוי לעזור לכם ולשחקניות שלכם במהלך משחקים, הוא שכשאתם מלמדים אותם תרגילים מסוימים, תנו להם את האפשרות לעשות בדיוק את מה שאתם מלמדים ומבקשים, אבל תשאירו איזשהו אחוז קטן ליצירתיות וקבלת החלטה גם של השחקנית. אתם הרי לא תרצו ששחקנית שלכם תתפקד על המגרש כמו רובוט, אלא שגם יהיה לה שיקול דעת מינימלי לפחות כשצריך. ועוד טיפ, כשיש לכם זמן פנוי, אל תהססו ללכת לראות אימונים או משחקים של קבוצות אחרות, בין אם הם יריבות שלכם בליגה,
או סתם קבוצות שמעניין לראות אותן מתאמנות או משחקות. עצם הצפייה יכולה לתת לכם עוד כמה רעיונות ולהסיק מסקנות לגבי דברים שעשיתם ואפשר לשפר באימונים ובמשחקים הבאים.